לגלות את ישראל עם סאפ הוא שם ספרו החדש והמפתיע של צביקה ברנשטיין, מהנדס ובעל תואר שני במנהל עסקים, אדם שעוסק בייעוץ לחברות תעשייה והייטק בתחומי הייצור והתפעול. שלום לך צביקה. אהלן, שלום, איזה הקדמה, וואה. לא, אבל תשמע, קודם כל תגיד לי מה זה סאפ. אני מכירה סאפ מעולם המחשבים. נכון, גם אני מכיר מעולם המחשבים, האמת שהכרתי את זה לפני, באמת, מעולם המחשבים והעבודה. סאפ, בעיקרון זה בא מהמילה באנגלית SUP, Stand Up Paddle, או Paddle Board, שבעצם זה אומר גלשן חתירה, או גלשן עמידה. רגע, זה גלשן שעומדים עליו ויש לו דוושות או מה? לא, זה גלשן, כמו שמכירים גלשן גלים, אבל קצת יותר גדול מגלשן גלים, עומדים עליו וחותרים עם משות. משות שהוא, נכון, משות חד כיוונית, עוד לא כמו קייק שהוא שני כיוונים, אלא משות שמחליפים איתו צדדים, בכל חתירה בעצם. מה ליועץ ניהולי, מהנדס שזה כאילו, בסטריאוטיפ זה סמל הגיקיות, ולענף כזה. נשמה ואת מה שעושים בשביל ההישרדות או בשביל הפרנסה, כן. אז כן, האהבה לים תמיד הייתה מגיל קטן, זה היה בייק, זה היה צלילה, אתה שכבר היינו יכולים לנסוע קצת, להתרחק מהבית עם אופניים, אז התחלנו לנסוע לים, לגלוש, בחופי הקריות ככה עם גלשן גלים מתחת ליד, ובהמשך הגענו לגלישת רוח, ככה בסביבות גיל צבא התחלתי עם גלישת רוח, ובשנים האחרונות חתירה, קייקים וסאפ. יש הרבה סאפיסטים בארץ? זהו, אז ככה, אם מנסים למדוד במספרים, אני לא חושב שיש מישהו שבאמת יודע בדיוק כמה, מדובר כנראה בכמה אלפים. הענף הוא די חדש בארץ, הוא התפתח מאוד חזק בשנתיים, שלוש האחרונות, למרות שהוא קיים יותר. זה ענף מאוד צומח, גם בארץ וגם בעולם, ולכן באמת בשנה, שנתיים האחרונות אנחנו יכולים לראות שבכל שנה זה ממש כמעט מכפיל את עצמו כמות האוכלוסייה בעצם של החותרים. אני מסתכלת רק על התמונות, על הכריכה של הספר שלך, שאנשים עומדים כל כך ביציבות על הגלשן ומחזיקים את המשות ביד. איך שומרים על שיווי משקל בתנאים כאלה? אז זהו, זה חלק מהעניין באמת, שתוך כדי החתירה גם יש את המאמץ הגופני שבעצם עושים כדי לחתור, אבל יש גם את הנושא של היציבות והשמירה על שיווי משקל, שבעצם כל הדברים האלה ביחד מאוד תורמים בקטע של הכושר וחיזוק הגוף, שריפת קלוריות, כל הדברים האלה, כל מי שחשוב לו, היום זה מאוד יש מודעות לדברים האלה, לכושר ולבריאות וכל הדברים האלה, מאוד מתחבר ביחד עם לטייל, עם הפן, עם הים, עם הכיף. קשה ולא. סאפ נחשב יחסית תחום פעילות ימית שהוא יחסית קל, עקומת הלמידה היא מאוד מהירה, אפשר להתקדם מאוד מהר. שוב, תלוי כמה אתה מאתגר את עצמך גם, האם אתה הולך עכשיו ולוקח נפח שהוא מאוד קטן ומתחיל לגלוש על גלים, או שאתה מתחיל עם משהו קצת יותר גדול והולך לתנאי ים רגועים, או כמו שיש בספר, אנחנו יכולים לראות מסלולים בכנרת, נחלים ואגמים, אילת וים המלח, אז יש תנאים מאוד מאוד מגוונים שיכולים להתאים לכל אחד בכל שלב שהוא נמצא בו, בוא נגיד כמעט הצלחת לשכנע אותי, יש 83 מסלולי טיול בחתירה, זה רק בחתירה או שאפשר לעשות את המסלולים האלה גם בכלי שיט ימי אחר? אפשר בעיקרון לעשות גם עם קייק, ועם סאפ. סאפ הוא האידיאלי, ולמה? כי בעצם עם סאפ אנחנו יכולים, מאוד קל לנו להתנייד גם רגלית, זאת אומרת, מהרגע שהגענו עם הרכב לאיזושהי נקודה, קל לנו מאוד לגשת לקו המים, גם אם זה הליכה של כמה מטרים או אפילו כמה עשרות מטרים, אז מאוד קל לנו להיכנס בכל נקודה כמעט, והתמרון הוא, שוב, כמו טיול רגלי, אתה יכול ללכת לאן שאתה רוצה, אותו דבר עם סאפ במים, אתה יכול ללכת לאן שאתה רוצה, גם אם זה קצת רדוד, גם אם זה קצת צר, ופה בעצם הגדולה של הסאפ. זאת אומרת, הוא יכול לנוע בין כל מיני תנאים משתנים במים. נכון, אמת. יש פה מסלולים ממש ארוכים, חוצה תיכון, גבול אל גבול,
חוצה כנרת, סובב כנרת, ויש נכון. מסלולים קצת יותר אנושיים. כמובן, נכון, יפה, את באמת הצבעת על המסלולים הארוכים, יש 4 מסלולים ארוכים, שזה באמת מה שאת ציינת. כל שאר המסלולים הם נעים ויש דרגות קושי שונות שהן בין קל מאוד לבינוני וקשה. רוב המסלולים הם מותאמים לאנשים שהם בכושר סביר, אנשים שיהיה להם קל לבצע את זה ויוכלו ליהנות. כמובן שיש מסלולים קצת יותר מאתגרים, אז מדברת על מסלולים שהם באמת מאוד מאוד ארוכים, יש מסלולים שאפילו של 2, 3 ו4 קילומטר. טוב, נתחיל להתאמן כבר עכשיו, צביקה ברנשטיין לגלות את ישראל עם סף 83 לא פחות מסלולי טיול בחתירה. חג שמח לך. חג שמח, תודה רבה, מוזמנים להיכנס לפייסבוק גם ולהתרשם גם מהתמונות וגם מהפעילות מסביב. צביקה ברנשטיין, תודה. תודה.